ידוע שהאדמו"ר מסאטמר, היטב לב, כותב שכל חומש דברים, הפרשיות שבו הם רמז לימי המשפט. הוא אומר, אלה הדברים אשר דיבר משה אל ישראל. מה? ואתחנן אל השם, תתפלל להשם. מתי? עקב, בסוף השנה, כשנגמרת השנה. למה? תראה, זה פרשת ראה, שמגיע, שופטים, מגיע זמן של משפט. וכי תצא, אתה צריך לצאת מהשנה בשלום. כי תבוא, אתה צריך גם לבוא לשנה הבאה בשלום. ומתי ידונו אותך על כל הדברים האלה? כשאתם ניצבים היום, ואומר הזוהר הקדוש, כל פעם שכתוב היום, זה ראש השנה, לפני השם אלוקיכם. נו, איך מגיעים להקדוש ברוך הוא? גם כשאתה תהיה וילך, תעזוב את ראש השנה והימים הנוראים, תמשיך להיות תאזינו, תמשיך לשמוע לדבר השם, ולא תשכח את כל מה שקיבלת. אם תעשה את זה, וזאת הברכה, אתה תזכה לברכה מידיו של הקדוש ברוך הוא. אז ממש פרשת שופטים מלמדת אותנו את כוח ימי המשפט וימי הדין, כמה אדם צריך לנצל את עצמו, את הימים הגדולים האלה, בתשובה ומעשים טובים. המדרש תהילים כותב, היה מלך שעשה מסיבה גדולה והכין סעודה והזמין את כולם, והנה אף אחד לא מגיע למסיבה, זה ביזיון נורא למלך. אבל כשהגיעו קבוצה של אנשים מוקדם, המלך מכיר טובה לאותם אנשים שבאו מוקדם, שהצילו אותו מביזיון, הכנתי כזאת סעודה, יש מישהו שבא. הקדוש ברוך הוא לקח 30 יום של חודש אלול, והוא הכין במסיבה גדולה של סייעתא דשמיא לתת תשובה ומעשים טובים לכל יהודי היכן שהוא נמצא. והקדוש ברוך הוא רק מבקש שיהיו אנשים שיקדימו לבוא בימים הגדולים של חודש אלול, לבקש מן הקדוש ברוך הוא עוד תשובה ועוד מעשים טובים. אז חוץ מהמחיקת חובות שהקדוש ברוך הוא יעשה בימים האלה, הקדוש ברוך הוא גם נותן ברכה מיוחדת. נתחיל את פרשת השבוע. שופטים ושוטרים תיתנו לכם, ככה היה צריך לומר. ואיך אנחנו קוראים? שופטים ושוטרים תיתן לך. רגע, מדברים על האדם או מדברים על כולם? לעשות משפט לכולם? את השאלה הזאת שואלים כל המפרשים. ידוע את השלה הקדוש, וגם רבוני מפשיסחה היה אומר, שהתורה אומרת יסוד גדול, לפני שתספות אחרים, יש אנשים שיש להם ביקורת וידיעות על כולם. אומרת התורה, אל תסתכל על השני, שופטים ושוטרים תיתן לך, תבדוק קודם את עצמך. לפני שאתה מסתכל על השני, תבדוק איפה אתה עומד, תהיה שוטר, תהיה בודק את עצמך, כמה אתה יכול להשקיע ולתפוס את הדברים האלה בעירת שמיים. אבל ראיתי פירוש נוסף עם סיפור מעניין. במקסיקו יש יהודי אחד שקוראים לו רב שלמה טוויל. הוא הרב של מקסיקו, הוא היה בארגנטינה. יש לו שם שיעור גדול מאוד בחושן משפט בליל שישי, ולא רק בליל שישי יש לו את השיעור הזה, יש לו גם את השיעור הזה בשבת בין 11 ל-12. שאלו אותו איך נוצר שיעור במקסיקו, בהלכות חושן משפט. עושים שיעור בהלכות שבת, שיעור בהלכות תפילה, שיעור בעין יעקב, אבל בחושן משפט? זה אומר, אני אתן לכם תשובה עם תשובה בפסוק, עם ביאור בפסוק, למה כתוב תיתן לך. הוא סיפר להם שהיה דין תורה לפני שנים רבות, ובדין תורה שהיה לפני הרבה שנים, היה גביר גדול, אחד מחשובי הקהל, עם איזה אדם, והגביר יצא חייב בדין. הגביר לא קיבל, אני צריך לשלם הרבה כסף, אתה לא ידעת לדון. אמר לו, בוא נעשה עסק. אני מוכן ללמוד איתך את כל הסוגיה, בגמרא, נפתח את השולחן ערוך, נפתח את המפרשים, ותגיד לי אם צדקתי בפסק דין או לא.
אמר לו, אני מביא איתי גם שלוש חברים שלי, שכולם יבדקו איך זה בסדר. הוא אומר, הם התחילו ללמוד, ואותו גביר מצא וראה שבאמת הפסק דין היה מבוסס על דעת התורה האמיתית. אז הוא שילם בשמחה. אחרי שהוא שילם בשמחה, הוא אמר, למה שלא יישאר שיעור? הוא שילם שיהיה כולל ערב, ושיעשו כולל שישי שיעור בחושן משפט קבוע, וכבר שנים רבות יש שם שיעור. אומרת התורה, שופטים ושוטרים, אתה צריך לתת לכולם, אבל לפעמים הוא לא מבין, אז תלמד איתו לבד, תיתן לך. כשתלמד איתו לבד, בזכות זה הוא כבר ידאג שכולם ילכו לדין תורה, שכולם יבואו, כשהוא יספר לכולם כמה כולם רואים את חוכמת התורה, את ידיעת התורה, זה עצמו ייתן את הדרך לעשות את ההצלחה. רציתי להביא לכם, מה זה שופטים ושוטרים? עצם הדבר שאדם יש לו פחד מהעבירה, זה עצמו נותן כבר את ההצלה מן הדין. אומרים חז"ל, פתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח שעגלות וקרוניות נכנסים בו. שאל הגאון הרב משה מלכה, זכר צדיק לברכה. הוא אמר, מה זה ואני אפתח? הלו אתה פתחת כבר את הפתח כחודו של מחט. אז איך הגמרא הייתה צריכה לומר? פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני ארחיב את הפתח הזה לפתח שנכנסים בו עגלות וקרוניות. למה כתוב ואני אפתח? הוא אומר, התורה מלמדת, הוא אומר, אני אספר לכם סיפור שקרה איתי, ככה הוא סיפר. הוא אומר, הוא נסע לחוץ לארץ לאסוף כסף לכל המוסדות התורה שהוא עמד בראשם. הוא אומר, נסעתי לחוץ לארץ עם תוכניות רבות, עם פגישות רבות. הוא אומר, וחזרתי מאוכזב לגמרי, לא הצלחתי כלום. אומר, הגעתי לארץ אחרי תקופה ארוכה וידעתי שמחכים לי פה כל האנשים, מחכים לצ'קים שאני אביא, ולא היה לי מה להביא להם. אומר, בנמל התעופה אני רואה גביר שנמצא בחוץ לארץ, שיש לו המתנה למטוס שלו, הוא יושב שם ואין לו מה לעשות. אמרתי, זה ההזדמנות. כשהוא בן כה אין לו מה לעשות, הוא לא במשרד, אני אגש. הוא ניגש ודיבר איתו שעה. כשהוא ירד מנמל התעופה, הוא דיבר עם הגביר שעה על כל המוסדות, הוא אומר שהוא נתן לו סכום יותר גדול ממה שהוא חלם לאסוף בכל מה שהוא היה בחוץ לארץ. הוא אומר, אז אני הבנתי את דברי חז"ל. אתה פותח במקום אחד, אבל מי אמר שהקדוש ברוך הוא רוצה את הפתח הזה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני אפתח לך במקום אחר פתח חדש שלא חשבת עליו. זה לא ירחיב את הפתח שלך. הוא אמר, יהודי לפעמים מתחזק במצוות שבת, אז הוא בטוח שהשם ייתן לו את הברכה של שבת. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אולי יודע שאם הוא ילמד תורה יותר טוב, אז לא רק שבת הוא יקפיד גם על תפילה, הוא יקפיד גם על חסד. אז את הפתח הקדוש ברוך הוא לא יפתח לו בשבת. אתם יודעים איפה הוא יפתח לו את אותו פתח? הוא יפתח לו פתח בלימוד תורה שלו, שיהיה לו יותר הצלחה במקום אחר. זה פתח במקום שהוא לא חשב. אם שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אתה תזכה לראות אשר נתן לך השם אלוקיך, ושפטו את המשפט צדק. אתה תראה איך שהקדוש ברוך הוא פותח לך פתח אחר. לכן כל אחד ואחד צריך לדעת שכל חיזוק, כל חיזוק שהוא מתחזק, כל התרוממות שהוא מתרומם, הקדוש ברוך הוא נותן לו על ידי ההתרוממות הזאת ברכה מאוד מאוד גדולה. אני רק אביא לכם אולי איזה סיפור אחד קטן, ואחר כך אני רוצה לכם כמה דברים יפים מאוד על הנקודה הזאת. יש יהודי, הפרשת השבוע זה הפרשה שמדברת כמה צריך להקפיד על לומר דבר בשם אומרו שמביא גאולה לעולם. בילקוט שמעוני כתוב שמי שלא אומר דבר בשם אומרו מביא כללה לעולם. לא רק שהוא לא מביא גאולה, זה הפוך, הוא מביא כללה. כתוב שאם אומר נביא את אשר לא ציוויתיו, הנביא שמע, הספרי מספר, היה נביא אחד בישראל שקראו לו חנניה בן עזור. הוא שמע את ירמיהו הנביא מתנבא בשוק התחתון, והוא היה הולך בשוק העליון, והיה אומר, השם אמר לי, והיה אומר את הנבואה של ירמיהו, אשר לא ציוויתיו, אומר, תהרוג את הנביא הזה. ככה אומרת התורה פרשת השבוע. על מה תהרוג אותו? על זה שהוא אמר את אשר לא ציוויתיו. הוא אמר דבר נכון, אבל לא ציוויתי אותו לומר, ציוויתי מישהו אחר. הוא אומר דבר לא בשם אמרו, זה חמור מאוד. אז אני אשתדל, ודאי בפרשת השבוע, שאני אגיד כל דבר, אשתדל לזכור איפה ראיתי את הדבר, כדי שחס ושלום
לא נביא חוסר ברכה. נחזור לענייננו. יש יהודי חשוב מאוד, יצא ספר בנועם שיח על אלול וימים נוראים. אז הוא מספר שם שיש יהודי מפורסם בארצות הברית, קוראים לו רב פסח קרן. הוא יהודי גדול, מגיד גדול שם. הוא לוקח הרבה יהודים לסיורים במחנות ההשמדה בפולין, רוסיה, כל המקומות שיש, ומדבר איתם. יום אחד הם הגיעו להונגריה, לבודפסט. וההונגרים היו משתפי פעולה עם הנאצים. מה הם עשו? היה שם נהר גדול שקוראים לו דנובה, נהר מאוד גדול. הם היו מעמידים את האנשים על הנהר, והיו יורים בהם כשהפנים מול המים, והם היו נופלים למים. אחרי זמן, לא היה להם מספיק כדורים. אמרו, חבל על הכדורים. מה עשו הרשעים? מה עשו הרשעים האלה? הם לקחו שלושה יהודים, קשרו את שלושתם אחד לשני בחבלים. קשרו את שלושתם. וירו באדם האמצעי. כשאדם האמצעי מת, הוא היה כבד, הוא היה מפיל איתו את השתיים האחרים, ואז השתיים האחרים היו מתים בלי כדור אלא על ידי תביעה. היה יהודי מחסידי אומות העולם, ראול ולנברג, שהוא שכר צוללנים שיכנסו לתוך הדנובה, יפתחו מהר את השרשראות, יחתכו אותם, וינסו להציל חלק מהיהודים שנפלו שם ממוות, ובאמת ניצלו הרבה יהודים שנפלו שם. אז לפני כמה שנים, היה 60 שנה מהשואה, הלכו ועשו אנדרטה. באנדרטה שם הם שמו 60 זוגות נעליים של אנשים שנהרגו שם אלפי אנשים, אבל כל מיני סוגים. נעליים חדשות, נעליים של ילדים, נעליים של גדולים, נעליים ישנות, נעליים של זקנים. אתה רואה מגפיים, שיראו את כל הצורות של האנשים שהם זרקו. אומר, כל מי שעמד מול אותם נעליים היה מזועזע. תתחיל לחשוב, הילד הקטן הזה, מה יכל לחיות? סתם, על מה הרגו אותו? על זה שהוא יהודי. את האדם הזה, מה קרה איתו? איזה תוכניות היו לו? הוא אומר, עברתי אחר זמן, הגעתי לבית כנסת, והיה שם מלא כהנים. וכל הכהנים שמו שורה של נעליים. ומשום מה לא הזדעזעתי. ואז שאלתי את עצמי, למה כשראיתי נעליים לא נעולות על נהר הדנובה, הייתי מזועזע, לא יכלתי לישון כל הלילה. וכשאני רואה את הנעליים של הכהנים בבית הכנסת, אני לא מזועזע. ואז הבנתי, כי הנעליים של בית הכנסת, אני יודע שימלאו אותם. את הנעליים האלה אני יודע שישארו ריקים. הוא אמר, ואז הבנתי שגם הקדוש ברוך הוא אומר, יהודי שממשיך למלות את הנעליים שלו, מה זה למשל? הוא ממשיך ללכת עם הקדוש ברוך הוא והוא לא מתייאש. נעליים כאלה לא מזעזעות את השמיים. אתם יודעים מתי יש זעזוע בשמיים? כשהקדוש ברוך הוא רואה שהיהודי התייאש את הנעליים שלו, ללכת יותר בדרכי השם, הוא לא רוצה למלות. הוא אומר, אני לא יוכל להשתפר, אני לא יוכל להשתנות. זה הדבר המזעזע שיש בשמיים. יהודי צריך לדעת, איפה שאתה נמצא, איכן שאתה נמצא, אתה צריך ללכת עם השם, להמשיך ללכת בדרכי השם. מה זה יהודי? עכשיו אני אומר לכם דבר מדהים. מה זה יהודי שרוצה ללכת בדרכי השם? נתחיל בדבר הזה. היה סיפור מאוד מאוד מעניין. רב יצחק דוד גרוסמן סיפר שיום אחד הוא הגיע לאולמי ארמונות חן, יום חמישי זה היה, הוא נמצא באולמי ארמונות חן, ואז ניגש אליו איזה יהודי, אומר לו, כבוד הרב, אני צריך שיחה אישית עם הרב. שיחה אישית. אומר לו, אין בעיה. אומר לו, אני לא יכול לדבר פה כשכולם נמצאים, הרב יכול... אז הוא ביקש מרבי יוסף כהן שיכנס, ניתן לו להיכנס למשרדים. נתן לו להיכנס למשרדים של חסדי נעמי. אומר לו, תשמע, אני קיבוצניק. חזרתי בתשובה, ואני היום נותן שיעורים להרבה אנשים בכל מיני הדברים האלה. אני ביום ראשון מתחתן באולם פה בבני ברק. ההורים שלי לא מכירים בי כי חזרתי בתשובה. אין לי לא סבא ולא סבתא כי ההורים שלי ניצולי שואה. אין לי משפחה. מאותו יום שחזרתי בתשובה אני לא עובד. ההוצאות של החתונה הם 50,000 שקל, ואני לא יודע מאיפה לשלם את החתונה ואת התזמורת ואת כל שאר ההוצאות שאני צריך לקראת החתונה. אומר לו, אז מה חיכית עד היום, יום חמישי? הוא אומר לו, אני החלטתי שאני לא הייתי מאמין, אני כעת אתחזק באמונה שלמה,
וכשאני אאמין בהקדוש ברוך הוא באמונה עד הסוף, הקדוש ברוך הוא יביא לי את הישועה. יש על זה פסוק שאומרים באמת ואמונה, שבני ישראל על ים סוף, אתם יודעים מה הם אמרו? לא השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. כשהם עמדו על הים הם אמרו השם ימלוך, כשהם האמינו שהשם ימלוך, בזה הם גרמו את קריאת ים סוף. האמונה הזאת, הוא אמר, אני החלטתי וניגשתי אליך, כי צריך לעשות השתדלות. אני יודע שאתה איש מקושר. אני בקשתי ממך שתעשה משהו. הוא אומר לו, תשמע, אני מוצאי שבת טס לחול. מאיפה אני ארגן לך כסף? הוא אומר, בדיוק כשאני מדבר איתו, מה לעשות? אמר לו, תן לי לחשוב, אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר, בדיוק כשאני מדבר איתו מה לעשות, הוא אומר, והנה, פתאום מגיע אחי לסגור חתונה בארמונות חן לבת שלו. קוראים לו אח שלו רבי יעקב גרוסמן. אמרתי לו, רבי יעקב, תשמע איזה סיפור יש לי פה. תשמע איזה סיפור. אומר לו רבי יעקב גרוסמן, אני לוקח 5,000 שקל. אמר לו הרב ריצחוק דוד, גם אני לוקח 5,000. 10,000 יש. נו, מאיפה משיגים עוד 40? אמר לו, שמעתי שיש גביר אחד בירושלים שהוא אוהב לתת להכנסת קלה. תרים אליו טלפון, אולי הוא יעזור. הוא אומר, אני מכיר אותו. הרים אליו הרב גרוסמן טלפון. הוא אמר לו, תשמע, יש לי סיפור, וסיפר לו את הסיפור יהודי, והוא חשוב, וזה לא נעים לאסוף, צריך לעשות את זה בצנעה. הוא אמר לו, כמה כסף אתה צריך? אז הוא אמר, לא היה נעים לי להגיד 40. אמרתי, אני אבקש יותר מדי, הוא יגיד לי, אין לי, בכלל להסתכל עליי. אז הוא אמר, אני צריך 30. ככה אמר, אני צריך 30. אמר לו, אתה יודע מה? אני אתן 40, שיהיה לו 10 לשאר הדברים. ככה הוא אמר. אני אתן 40, שיהיה לו 10 לעוד שאר הדברים. הוא אומר, ואז הוא בא אליו, יורד לחתונה, ואומר לו, יש לך 50,000 שקל, תיסע לירושלים, פלוני מביא לך 40, הוא כתב צ'ק 5,000, אחיו כתב צ'ק 5,000, הביא לו 50,000 שקל. במה? יהודי שנשאר עד יום חמישי, כשביום ראשון הוא מתחתן ואין לו שקל אחד לחתונה. כשאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, עם אמונה שלמה עד הסוף, הקדוש ברוך הוא אומר, אני גם ילך איתך עד הסוף. את הסיפור הזה סיפר הרב גרוסמן, מובא בספר החדש, האמנתי ואספר. רציתי להביא לכם דבר נפלא, כמה אדם שחי עם אמונה יכול להצליח. נתחיל. רב אריה פינקל נפטר לפני זמן לא רב. הייתה לו שאלה האם לעשות איזה ניתוח או לא. הוא אמר, את מי אני אליך לשאול? הוא שלח לשאול את הרב שטיינמן. מה שהרב שטיינמן יגיד, זה מה שאני אעשה. הוא שלח מישהו לרב שטיינמן, והרב שטיינמן אמר לעשות. ואז אותו אדם חזר לו ואמר לו, הרב שטיינמן אמר לעשות, והתחיל להסביר לו, אני אגיד לך למה הוא אמר לעשות. כי אם תעשה, תעשה ככה וככה וככה. אמר לו, למה אמרת לי למה? ככה היה לי מצווה של אמונת חכמים. כשאתה הסברת לי למה, אני לא עושה את זה בגלל אמונת חכמים. אני עושה את זה בגלל שאתה הסברת לי שזה כדאי לי. לקחת לי את המצווה. אתם מבינים על מה הוא כעס? למה הסברת לי את הגדול? אני רוצה לעשות את מה שהגדול בישראל אמר לי, בלי שאלות. רב ראובן קרלינשטיין בספר שלו, מביא את הסיפור, איך יצא הסט הנפלא לב אליהו לעולם. רב שולם שבדרון, היה לו ברית של נכד לפני פסח, וכאבו לו הרגליים, והוא לא יכל לבוא לברית של הנכד שלו. הגיע חול המועד פסח, והוא היה צריך לנסוע לארצות הברית, לאסוף כסף לפעילים של יד לאחים, אז שהלכו את כל הדברים. הוא הגיע לבקש ברכה מהרב לוינשטיין, רב חצקה לוינשטיין, לבקש ברכה על הנסיעה. אמר לו, למה לא היית בברית? אמר, כאבו לי הרגליים והייתי צריך לנוח. אמר לו, מי שכואבים לו הרגליים הוא לא נוסע. צריך לנוח. מה אנחנו היינו אומרים לו? אם הגעתי לרב כבר הרגליים לא כואבות. אמר, הרב אמר לו לנסוע. הוא החליט שהוא נשאר. הוא לא נוסע. אבל הוא תכנן את כל הלימודים שלו באופן שהוא ייסע. הוא החליט שיש לו כמה ימים ריקים. מה הוא יעשה באותם ימים ריקים? התחיל לכתוב את הלב אליהו. אומר, היה לו ברית שהזמין אותו להיות סנדק בטלסטון. הוא מגיע לברית בטלסטון, ומי נמצא בברית בטלסטון? הגביר שהוא רצה לנסוע אליו בכל המועד פסח לארצות הברית, לפגוש אותו, היה בטלסטון פה, הוא פגש אותו פה בארץ, דיבר איתו, ונתן לו את התרומה בלי שהוא נסע לחוץ לארץ. הוא אומר, תראה מה שווה אמונת חכמים של פרשת השבוע, לא תסור מכל אשר יורך ימין ושמאל. אתה תשמע מה שאומרים, אבל אין היגיון, אתה תשמע.
כשאתה תשמע יצא זיכוי הרבים של לב אליהו לכל העולם, ספרי מוסר שאין אחד שלא לומד אותם. ולא רק זה, גם את התרומה שרצית לקבל, תקבל. אם היית נוסע, היית נוסע לריק, בלי שום תועלת. אומרת התורה, מי שרוצה שהקדוש ברוך הוא ילך איתו, אם הוא הולך לפי משפטי התורה, הוא מחפש לעשות רק את רצון השם, הוא מחפש בכל פעולה שהוא עושה, מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו, פה הוא רואה את ההצלחה. פה הוא רואה את הישועה. מוריי ורבותיי, ראיתי על הדבר הזה, וורט, אני אומר לכם, צריך לרקוד איתו, תשמעו טוב. פרשת השבוע, יש פסוק, מצווה של עדים זוממים. נסביר. באים שתי אנשים שקרנים ומעידים שראינו את ראובן חילל שבת במזיד. והתרנו בו, חילל שבת. על פי העדות שלהם, מה רוצים לעשות? לסכול את היהודי הזה. חקרו אותם, העדות שלהם הייתה כל כך מדויקת, שקרנים מדופלמים, הביידין קיבלו את העדות שלהם. רצו לסכול אותו. אמרו להם, בשבת הזאת אתם הייתם איתנו בטבריה, בכלל לא הייתם ליד אותו אדם שחילל שבת. מה עושים? סוקלים את העדים ומצילים את הנידון. עשיתם לו כאשר זמם. דורשת הגמרא, עשיתם לו כאשר זמם. מה יהיה אבל אם הם העידו עליו שהוא חילל שבת, וביידין לקחו את האדם הזה וסקלו אותו? אומרת התורה, כאשר זמם ולא כאשר עשה. אם כבר הרגו אותו, העדים לא עושים להם כלום. כלום. כל העולם שואל, ריבונו של עולם, הלו אין בזה היגיון. אם רק תכננתי וזממתי, כבר נותנים לי את העונש שתכננתי לעשות, במקום לא מחזירים לי, אז אם עשיתי פי 10 יותר גרוע, הרגו בן אדם בגללי, ודאי שמגיע עונש. הרמב"ן מביא את התירוץ המפורסם, יש לו שתי תירוצים, אבל התירוץ המפורסם, שהקדוש ברוך הוא ניצב בעדת כל, ואם הקדוש ברוך הוא הרג את אותו אדם, כי כנראה הוא היה חייב מיטה על משהו אחר. אז הקדוש ברוך הוא, הם לא הרגו צדיק. אז לכן לא עושים להם כלום. יש אבל מהר"ל מפראג, בספר נתיבות עולם. מביא המהר"ל שתי תירוצים. ואני רוצה לשמוע את שתי התירוצים של המהר"ל, ותשמעו את המוסר השכל הנפלא. המהר"ל מתרץ. הוא אומר, תירוץ ראשון, הוא אומר, כשאני זומם, הרוע נשאר עוד בליבי. עוד לא יצא. אומר, כשהרוע נשאר אצלם, אצל העדים, הוא ביאר טהרה מקרבך. אבל כשכבר הרגו את היהודי, הוא אומר, רשעים מלאי חרטות. כל רשע אחרי שהוא עושה עבירה, תמיד הוא מתחרט. הוא אומר, אוי, למה עשיתי? ברגע שהוא התחרט, הרע כבר לא אצלו. כשהוא התחרט, כבר הקדוש ברוך הוא כיפר לו על העבירה. אז כבר לא הורגים אותו, כי כבר העבירה ירדה אצלו. מתי הורגים אותו? כשהוא עוד לא הצליח לעשות, אז הוא עוד לא מתחרט. אז הרוע נמצא אצלו. רבותיי, הרשע הזה מתחרט לא בגלל שהוא חוזר בתשובה. הוא מתחרט כי המצפון שלו מייסר, הרגתי יהודי חף מפשע. אבל גם חרטה כזאת על עבירה מצילה רשעים שהרגו בן אדם שלא הגיע לו, מצילה אותה ממוות. מה שווה חרטה וערעור תשובה שאדם מערער? ערעור תשובה שאדם מערער. אם אדם היה מבין כמה שזה שווה, כמה אדם היה מתחזק בערעור תשובה, בלחפש את הדברים האלה. אז ראיתי על זה דבר מאוד מאוד מעניין. כמה הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם שיודע לחשוב כמו שצריך. תשמעו טוב, יש משל שאמרו בנוברדוק, סיפור מאוד מפורסם. אתם יודעים שרק אחים יודעים לריב הכי הרבה. בתורה כתוב, לא תשנא לא את חברך, את אחיך בלבבך. אם יש שנאה, תדעו שהשנאה האמיתית והגדולה ביותר היא בין אחים. כי אחים שרבים, הם רבים עם כל המריבה, עם כל הכוח. היו שתי אחים שהחליטו לריב ורבו. חילקו ביניהם את הירושה, אחד מהם התעשר עושר גדול, נהיה ראש הקהל. השני הלך מדחי אל דחי, איבד את כל ממונו. והנה, הזה שאיבד את כל ממונו היה ממורמר. הפסדתי את הכל, הוא תמיד האשים שכל מה שהוא הפסיד את הכל, זה בגלל אחיו
שכנראה הוא מדבר נגדי, כנראה הוא הולך וסוגר לי את כל העסקים, והוא עושה לי עין הרע, אז השנאה שלו לאחיו גדלה שבעתיים יותר ממה שהיה לו מקודם. ואח העשיר כל הזמן מנסה לפייס את אחיו, לשלוח לו שליחים, אומר לו, אני רוצה לעזור לך. אומר לו, אני לא אקבל לך שקל, אני אמות מרעב, אבל לך אני לא אקבל כלום. זה נקרא למות מכבוד ולא מרעב. הוא רוצה למות מכבוד, פרינציפ. יש אנשים שיש להם את המושג פרינציפ. הפרינציפ זה מילה עטיפה לגאווה. אני אמר, אז מה אם אמרת? אז תשנה, אז מה? מה קרה? תשנה. לא, אמרתי פרינציפ. טוב, תשמעו, לימים ראש הקהל העשיר היה צריך לחתן את הבת הראשונה שלו. הוא אמר, יש לי אח יחיד. אין לי לא אבא, לא אמא, אח יחיד. איזה חתונה תהיה אם המשפחה היחידה שלי לא תהיה? הוא אמר, אני לא אשלח שלוחים, לא כלום. אני אלך לבית של האחי, דופק בדלת. הוא אמר לו, אחי יקר, אני מחתן את ביתי, אני מתרגש מאוד, אני רוצה שתבוא כמו מחותן ראשי, אני אתן לך בגדים, אתן לך מה שאתה רוצה, העיקר תבוא לחתונה. שכולם. אומר לו, אל תבוא אליי, אל תדבר איתי, אני בחתונה שלך לא אדרוך מדרך כף רגל. למה מתחנן? תרק את הדלת, אין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. העשיר נמצא בחתונה, תזמורת של 35 כלים, הנגנים המוכשרים ביותר נמצאים בחתונה, והיה שם כנר שהיה יודע לנגן בכינור, ניגונים מדהימים. הכנר מנגן וכולם שמחים, אבל הוא רואה את ראש הקהל עצוב. הוא ניגש אליו בחתונה ושואל אותו, למה פניך נפולות? אתה מחתן את הבת הראשונה. הוא אומר לו, אתה קלטת, אז אני אגיד לך. יש לי אח אחד. מה לא עשיתי כדי שאחי יבוא איתם? הוא לא רוצה לבוא, הוא לא רוצה לבוא. מה אני אעשה? אמר לו, הכנר, אני אביא אותו. האח פחד שאחיו ישלח לו משלחות הביתה, וכל המשלחות שיבואו אליו הביתה, כולם ישגעו אותו, זה לא יפה, תבוא, אל תהיה יהודים, רחמנים, גומלי חסדים. לקח בקבוק וודקה, שתה את כולו מההתחלה עד הסוף, ונכנס למיטה לישון. נכנס למיטה לישון. הוא ישן עם ריח של וודקה. והנה, בתוך השינה שלו, אחרי שעה שהוא ישן, הוא שומע איזה ניגונים מדהימים. והשיקור פותח עיניים ככה, ככה, זה. והוא שומע ניגון, והוא הולך עם עיניים עצומות ככה אחרי הניגון. והוא מתקרב לכנר, והכנר מתרומם ומתחיל ללכת פסיעה, והוא הולך אחריו פסיעה אחרי פסיעה. והוא פיג'מה, מרופט, עם ריח של וודקה. והוא הולך כולו מדושן עונר מהמנגינות, מדושן עונג מהמנגינות, והנה הוא נכנס לחתונה עם פיג'מה כולו עם וודקה. ואז כשהוא שומע פתאום תזבורת גדולה, מתפקח מיינו, פחד מפיג יין, והוא מוצא את עצמו בחתונה עם פיג'מה שיקור. ואומרים לו כולם, שוטה שבעולם, יכלת לבוא כמו מחותן ראשי, חליפה מחויטת, לשבת פה במזרח, לקבל את כל הכבוד, לקבל פרנסה, ותראה איך באת. אמרו בנו ורדוק, כל יהודי יגיע לראש השנה. רבותיי, אבל איך תגיע לראש השנה? יש יהודי שמגיע כמו מחותן ראשי, הוא לבוש עם חליפה, מתכונן לפני החתונה בחודש אלול, מכין את עצמו, מתלבש כמו שצריך בעוד מצוות ועוד חיזוק, עוד תפילה ועוד תלמוד תורה, והוא בא להקדוש ברוך הוא כמו מחותן. אבל יש אחד שמגיע עם הריח של הנאות העולם הזה, עם אבלים, עם איזה פיג'מה קרועה, כך הוא יבוא לראש השנה, ליום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. אומרת לנו התורה בחודש אלול, שבת הראשונה, שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה רוצה לבוא, תדע שיהיה לך משפט, תתכונן, תיתן. יש לך עכשיו זמן לקחת את זה, יש לך זמן להתחזק. אל תשאיר את זה שיהיה לזמן סתם ככה. הזמן שלך לתפוס את זה, זה כעץ. אני סיפרתי סיפור, לא כולם שמעו את זה, ופה לא שמעו את זה ודאי. בואו תראו איך יהודי שיודע ללכת עם הקדוש ברוך הוא, עד הסוף כשקשה לו ומתכונן, מצליח. יש בירושלים ישיבה מפורסמת שקוראים לה אור ברוך. ישיבה גדולה, יש להם קמפוס מפואר בקריית יובל. איך הם זכו לקנות את הקמפוס המפואר הזה? אומר, לפני הרבה הרבה שנים,
רבי מיכאל טולדנו עזב את משפחתו, עזב את בני ביתו, הוא אוסף את הכסף לישיבה, הוא נסע לארצות, לצרפת, לפריז, על מנת לאסוף כסף, והיה לו רשימה של פגישות עם כל מיני גבירים. והנה הוא בדרך לקפוס את הגבירים האלה, את הפגישות, עומד בביקורת דרכונים, עומדת לפניו אישה יהודיה ניצולת שואה. יש היום מחשבים, אומרים לה שיש לה חשבון בשוויץ. את כנראה מלבינה כספים, איפה יש לה חשבון בשוויץ? לא הצערת עליו. היא אומרת, אין לי חשבון בשוויץ, לא הייתי בשוויץ, אני לא יודעת על מה אתם מדברים. יש לה חשבון בשוויץ. הם צועקים עליו, היא מסכנה, תמימה, זקנה, לא מבינה, לא יודעת. היא אומרת, מה אתם רוצים ממני? רבי מיכאל עומד מאחוריה, אומר, הייתי צריך לרוץ למלא פגישות, אבל ראיתי יהודיה נמצאת בצרה, אמרתי, ואתה ישראל, מה זה ואתה ישראל? ואתה, אומר החפץ חיים, זה עכשיו. כל פעם יהודי צריך לשאול את עצמו, כל מקום שהוא הולך, מה עכשיו השם רוצה? האם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אמשיך הלאה, או שאני אעזור לאישה הניצולת שואה? כעת הוא רוצה שאני אעזור. אני קבעתי פגישות, יש לי מה ללכת? אומר לה, תשמעי, אין לך חשבון בשוויץ? אין לך. בואי נעשה כזה דבר. תחתמי שאת מעבירה לי את החשבון, חיפש שם עורך דין, בנמל התעופה יש עורכי דין, ניגש לנוטריון, תחתמי לי אצל נוטריון שהעברת לי את החשבון בשוויץ. אומר, היא העבירה לי את החשבון, עכשיו זה חשבון שלי, אני לא אזרח שוויץ, לא אזרח צרפת, תנו לי להיכנס. אמרו לו, טוב, את תלכי לשלום, תני לי את הכתובת שלך. אומר, הוא נשאר, הסתובב, אסף, כמה שאסף. אומר, אבל הוא נשאר עוד יומיים, שלוש, בשביל לנסוע לציריך. אתה, עזבתי את המשפחה, ילדים קטנים, אני רוצה להגיע. אומר, החלטתי לנסוע לציריך בשוויץ, לחפש, מה זה החשבון הזה? אומר, אני מגיע לבנק, אני אומר להם, קיבלתי פה חשבון, אני קיבלתי את הבעלות, אני רוצה לדעת. אומר, המנהל בנק אומר לו, לא צריך שיבוא דווקא אותו בן אדם. אומר לו, למה? יש לי פה נוטריון חתום, אתה יכול לבדוק. אין עם מי לדבר. הוא ניגש לראש הקהילה היהודית שם, אומר לו, זה חשבונות כנראה מלפני השואה. והבנקים השוויצרים, כל חשבון ותיק, הם רוצים את הכסף לעצמם, הם שמים מקלות בגלגלים כדי שאנשים לא ייקחו את הכסף בשבילם. ישאירו את הכסף לבנקים. אמר לו, ראש הקהל, אני בא איתך. הלך איתו לבנק והתחיל לצעוק למנהל, ואמר לו, אם אתה לא תשחרר את הכסף, אנחנו נצא בתקשורת שאתם גונבים את הכסף של הנספים, ואתם לא נותנים למשפחות. הוא אמר, עדיף לי לוותר על חשבון אחד מאשר כל הבלגן. היה שם חצי מיליון דולר. בחשבון היה חצי מיליון דולר. הוא אמר, האישה, מה התברר? שאח שלה היה עשיר, הפקיד בשוויץ, והוא כתב שאת הכסף יתנו, אם הוא לא יגיע, ימות, יתנו לאחותו. אז לכן השם עבר לאחותו. אחותו ניצלה, היא בודדת, הוא נעקד על קידוש השם. הוא אמר, היא נתנה לי חשבון, אבל היא לא חלמה שהיא תיתן לי חצי מיליון דולר. הוא נסע אליה חזרה לצרפת. תחשבו, כל הזמנים האלה, כל הנציאות, אף אחד לא משלם לו. היא שומעת את זה, אומרת לו, תיקח, ואפילו עזרה לה גם היא. עד היום, בזה הוא קנה את הקרקע, הישיבה בנויה שם, ליד הארון קודש יש שתי אבנים של שיש, תראו את שתי השמות של האיש ושל האחות, שהם אלו בכסף שלהם התחילה התרומה של כל הבניין. אמר הרב מיכאל טולדנו, בואו תארו לעצמכם, אם הייתי אומר, מסכנה היהודיה הזאת, תתייעצי עם עורך דין והייתי ממשיך הלאה. אומר, אפילו פרק תהילים עליה, אומר, בשביל לאסוף חצי מיליון דולר ויותר, כמה עבודה הייתי צריך לעבוד? מי נתן לי את האפשרות לקבל את כל החצי מיליון דולר? זה שהחלטתי ללכת ולעזור לה עד הסוף. בכל פעולה שאתה עושה בחיים, תמיד תבדוק עד הסוף מה השם רוצה. רב גדליה אייזמן היה משגיח של ישיבת כל תורה. כל פעם שהוא יושב על כיסא, הוא היה בודק את הכיסא ויושב. שאל אותו למה? הוא אמר, שופטים ושוטרים תיתן לך. אם אדם מתרגל לא לעשות פעולה בלי לחשוב, בלי לבדוק, אז הוא לא יחטא. תמיד תבדוק כל פעולה שאתה עושה, תחשוב לפני שאתה עושה אותה. אני צריך לעשות את זה או לא צריך לעשות את זה? אני מסיים. רש"י כותב בפרשת ואתחנן, שכל חודש אלול, מה התחדש בו? בכ"ט באב, משה רבינו עלה 40 יום לשמיים, השם אמר לו, פסול אחד, תכתוב לוחות חדשים. בראש חודש אלול עלה משה פעם שנייה לשמיים, ואז השם מחה לו בשמחה. אני אסביר לכם מה פירוש בשמחה. אני רבתי עם פלוני. הוא אומר לי, תשמע, אני לא רוצה להכיר אותך, אני מוכן לשכוח מהסיפור, אבל תעשה לי טובה,
החברות שלנו הביאה לדברים לא טובים. נעזוב אחד את השני. זה שלום קר. אתם יודעים מה זה שלום חם? חוזרים להיות ידידי נפש. כל חודש אלול עלה משה רבינו לשמיים, בשביל שעם ישראל יהיו ידידי נפש עם הקדוש ברוך הוא. בשביל הקשר, בשביל השמחה שנהיה ביחד. הוא אומר, לכן חודש אלול זה ראשי תיבות. אהוב למטה ונחמד למעלה. אם אתה אהוב על הבריות, אתה מתנהג כמו שצריך, אתה נחמד למעלה. הימים האלה גורמים לכולנו שאדם יתחזק בבין אדם לחברו, בחיזוק, במילה טובה. אם נזכה לעשות את זה ולהתכונן כמו שצריך, יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לכתיבה וחתימה טובה, אמן ואמן.